הדובר הבא שלנו הוא אחד מנותני החסות של האירוע, שותף מנהל בקרן ההון סיכון פיטנגו. רמי ברכה הוא שותף בקרן מזה 15 שנה, אחת הקרנות המובילות בישראל והגדולות, מבצעות השקעות בכל התחומים, בכל סוגי החברות. אני רוצה להזמין את רמי ברכה. שלום לכולם. גיליתי בעיה כשהגעתי לפה, הבנתי שכל מה שאני אומר בפנים שומעים גם בחוץ, זה קצת בעייתי, אז אני מקווה פרוטקציה שיסגרו את זה, שזה לא יהיה מביך מדי. וגם כתבתי את מה שאני רוצה להגיד באייפון שלי, אז מדי פעם אני אסתכל על זה, אני יודע מה לומר. אני בוונצ'ר קפיטל, 17 שנה. 17 שנה אנחנו רואים אלפי חברות, אלפי יזמים, שיש להם חלום להגשים. אז אני קורא לזה חלום כי אני רומנטי, ויש אנשים שאומרים יש להם דרך, יש להם ויז'ן, יש להם רעיון. אלה לא מתוחכמים אומרים יש להם פטנט, אבל לא משנה, יש להם איזשהו משהו שהם רוצים להגשים. ואני אגע בזה בסוף ההרצאה הזאת, בסוף השיחה הזאת, איך זה מתקשר, אבל אני אתחיל קצת מההיבט האישי שלי, כי אני לאורך החיים פעלתי רק לפי חלומות. היה לי חלום, עשיתי ללכת עליו, לא הצלחתי, עשיתי חלום אחר, כן הצלחתי, וזה בנה לי איזשהו פרוסס שאני רוצה לשתף אתכם. והעולם הולך, העולם מתחלק לשניים, אלה שהתחברו לזה ואלה שלא התחברו לזה. אבל מה שבטוח, כולם כאן נמצאים עכשיו בשלב שהם בחרו איזשהו כיוון, והם הולכים עליו. אז אני אומר שהעולם מתחלק לשניים, אלה שחולמים והולכים אחרי החלום שלהם, ואלה שלא. עכשיו אני אבטח על אלה שלא, ובואו נדבר על אלה שכן. אלה שכן מתחלקים גם לשניים. 2%, אולי פחות, ממש יודעים מ-day one מה הם רוצים. לרוב זה דוקטור, טייסת, זמר, דוגמן וכאלה. כל השאר לא יודעים. פשוט מאוד לא יודעים. החלום הראשון הענק שלי, רציתי להיות חלבן. בגיל 5, אחר כך שיניתי את זה גם לזה שממלא דלק, בתחנת הדלק. לשניהם יש תיק אור כזה. פעם היה מלא מטבעות, וזה פשוט מאוד הרג אותי, כבר כמה הרבה כסף. אז זה היה החלום ראשון, מתישהו עזבתי אותו, עברתי הלאה. אני חושב שאנחנו כולנו בחיפוש אחרי הדרך, החלום, מה לעשות. עכשיו, אנחנו לא עושים את זה בצורה נורא נורא מתודולוגית. אנחנו ממש לא עושים את זה. אנחנו נתקלים בו. משהו על פרצוף, נתקלים בו, עושים אותו. או לפעמים הוא נתקל בנו. פוף, נכנס בנו איזה משהו, וואלה. ואז אנחנו עושים אותו. ולפעמים אנחנו נתקלים בחלום של מישהו אחר. וזה מדליק אותנו. ואני אתן לכם דוגמה. אני, אחרי שנפצעתי, עשיתי טיול עם חברה שלי. חזרתי לפקולטה למשפטים. לא חזרת לפקולטה למשפטים, חזרנו להירשם, היא רצתה להירשם, ואז אמרה לי, בוא נלך לפקולטה למשפטים. יש שם קפיטריה מדהימה. הלכנו לקפיטריה, ישב שם איזה בחור, פרקליטי LA סטייל. סנוב שחצן, הוא היה שנה ראשונה למשפטים. אמרתי לה, גם אני יכול להיות עורך דין, אמרתי לעצמי. והלכתי ללמוד משפטים, בגלל הפלוט הזה. ולקח לי הרבה הרבה שנים לצאת מהחלום הזה, הרבה הרבה שנים. כי כשאתה נכנס לחלום, או לדרך, אתה לא בדיוק אומר, הופ, טעות, הולכים אחורה, התבלבלתי, סרט לא טוב. אני גם סרט לא טוב נשאר לצוף הסרט.
אבל אנחנו לא עושים את זה. יש לנו את האופי הזה שאנחנו יכולים לפנות ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, אחורה, זה לא אפשרות. ולכן בעיניי, הבחירה זה דבר סופר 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 חשוב. עכשיו בעיניי, החדשות הטובות זה שרובנו מגשימים את החלום שלנו. לדוגמה, הנה אתם כולכם פה. הנה סתם, זה היה מין חלום שלכם. החדשות הרעות, שברוב המקרים זה לא החלום הנכון. פשוט מאוד לא החלום הנכון. שימו דעים לזה עכשיו, אני לא יודע מי, אבל כנראה חצי. לא אמורים להיות פה. אז אני, לקח לי כמה שנים טובות, לקח לי 10 שנים לצאת מהקטע הדבילי הזה של ההוא בקפיטריה השנה הראשונה. למדתי משפטים, אחר כך עשיתי סטאז', אחר כך עבדתי, אחר כך נסעתי לניו יורק, עשיתי תואר שני במשפטים, עבדתי בוול סטריט במשרד עורכי דין 4 שנים, ואחרי 10 שנים, כדי לא לבזבז, הצלחתי לצאת מהחלום הזה, וזו הייתה טראומה מספיק טובה כדי שאני אבוא עכשיו ומספר לכם את כל הסיפורים שלי. אז אני חושב, כדי לבחור את החלום הנכון, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לדעת מי אנחנו. קודם כל, תעדי המטווחת, סליחה. כמו במאחון של הגשש, ברברה, ברכה, מי אני, מי אני? אני ברכה, לא יודע אם אני ברכה או ברברה, אבל זה הדבר הראשון שאתם צריכים לדעת. אריק איינשטיין, יש לו שיר, אוהב להיות בבית. יש אנשים שאוהבים לקפוץ מטוסים וכאלה, הוא אוהב להיות בבית, הוא יודע. ואני חושב שהתפקיד של כל אחד מאיתנו זה לדעת מה עושה לו טוב. ורק אחר כך ללכת ולבחור את החלום. אני אוהב לתת דוגמה כזאת. יש חבר'ה כאן שהיו בצבא, כולם היו בצבא, אבל אני ראיתי פעם סרט של כניסה למציאות מדומה. אתה פתאום מתעורר, אתה פתאום מרגיש שאתה מחזיק משהו, וכל רועד מסביב, ואתה לא מבין עד הסוף, פתאום אתה מבין שאתה מחזיק סטיק של מסוק. צ'ק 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 צ'ק. ואתה לא הספק להבין שאתה סטיק של מסוק, יורים עליך. פתאום יורים עליך. אז אנחנו מתשתים, נכון? אנחנו ישראלים, וישר אנחנו יורים חזרה. נגיד, בחלום אתה יודע איפה יורים. אבל אני אומר, רגע לפני כן, בואו תראו, אתם מסוק רב? אולי אנחנו מסוק תובלה, אולי אנחנו מסוק ריסוס, יכולים לרסס טעויות בגז צחוק? בואו נבין מי אנחנו ומה עושה לנו טוב, ורק אחר כך נתחיל לבחור את החלומות שלנו הגדולים, הבינוניים, הקטנים, המדהימים, ימינו או שמאלה. אז כדי לבחור את החלום, יש 3 מעגלים רלוונטיים. המעגל הראשון זה מה אנחנו ממש אוהבים. מה עושה לנו פשן? פשן, בעיניי פשן זה אנרגיה. זה הדבר יכול לפרוץ גבולות. הדבר השני זה מה אנחנו חושבים שנהיה טובים בו. אני טוב במתמטיקה, אני לא, אבל נגיד. אני טוב במתמטיקה. והדבר השלישי זה מה אנחנו חושבים שאנחנו נצליח בו. 3 המעגלים האלה לא מתחברים. במקרה הטוב 2 מתחברים. וכולנו, רובנו, לוקחים את המעגל הראשון הכי חשוב, מה אנחנו אוהבים, הופכים אותו לתחביב. הוא התחביב שלנו. ואז אנחנו לוקחים את מה שאנחנו טובים בו. הרמקול בחוץ סגור. אולי אני אצא החוצה לדבר, אתם תשמעו. ואנחנו לוקחים את מה שאנחנו טובים בו, חושבים שטובים בו, וזה הדרך להצלחה. וזה טעות קריטית. זה טעות קריטית, כי אנחנו הולכים בגלל מה שלמדנו עד עכשיו שאנחנו טובים בו, איך תדע אם טובים בו, איך תדע ממה שהעולם צריך, ומה שבטוח שיהיה לנו את הפשן כדי לעשות את מה ששמענו בהרצאה הקודמת של להיכנס באים אימא של הסיטואציה, גם כשהדברים קשים, כי פשן צריך באותם מקרים קשים ביותר, וזה מה שמפריד אותנו בזמנים הטובים לבין אותנו בזמנים הלא טובים, וכל סטארט-אפ וכל רעיון יש לו עליות עליות, ואז יש לו ירידות מטורפות. אם אתה לא בא מפשן ומאהבה ומידע, אתה לא תשרוד את זה.
אז עכשיו אנחנו מגיעים לחלק המתסכל, שזה חלומות שבחרנו באמת. צדקנו, עברנו את השלב הראשון ובחרנו את החלום הנכון, את הכיוון הנכון, וזה מתחלק לשלושה חלקים. אחד זה חלומות שאפשר לעשות אותם, אבל אתה יודע כבר שזה החלום שלך, לך זה עד הסוף. שירות השנייה זה החלום פתאום הפסיק פג תוקף. אהבת אותו, הוא היה החלום, הוא כבר לא החלום, ואפשר להשיג אותו. לדוגמה, אתם, בשנה השלישית שלכם, יש כאלה שאולי אומרים, זה לא מה שאני רוצה. אז אני פעם לא הבנתי אנשים שבשנה השלישית ללימודים שלהם פתאום עזבו. זה לא שהם לא הסתדרו בלימודים, זה לא היה זה. אמרתי, מה, אני אגמור את הלימודים, אני אעשה סטאז', אני אעבוד, אני אעשה לחוץ לארץ, אני אעשה 10 שנים, למה לצאת עכשיו? אז כן, לצאת עכשיו, זה הקטע של החלום שמתפוגג, הוא כבר לא חלום. לא, זה לא זה. והחלק השלישי זה חלומות שהם שם והם חזקים ואתה רוצה אותם והם לא יקרו. אז אני אשתף אתכם בחלום כזה שהיה לי, שלא קרה. אנחנו בשלב הסיפורים הדרמטיים בבוקר, סיפור דרמטי קטן. אני הייתי קצין בצנחנים, מלחמת לבנון הראשונה, ואני הייתי ממש טוב בעיניי. והיה לי חלום להיות, להשתחרר, ללכת להיות ג'יימס בונד בשירות מדינת ישראל, לעשות את כל מיני הדברים המרגשים האלה, לא במדינות ערביות, רציתי רק במדינות אירופה, מרטיני וכאלה, אבל לעשות דברים אקסייטינג למען ביטחון ישראל, וזה ווין ווין כזה. ואז היינו בעין סחלטה, וכוח אחר שלנו נכנס לתי מוקשים, ואני הייתי כוח החילוץ, הייתי צריך לחלץ אותם. ונכנסנו לשדה המוקשים, זה היה שדה מוקשים פראי, ואני דרכתי על מוקש, והחלום, יחד עם היד והרגל, התפוצץ. אותה שנייה, שלושה דברים התפרקו באוויר, והדבר הראשון שהייתי בשוק, אני שכבתי לרצפה וראיתי שאין לי יד, וראיתי שאין לי רגל, והדבר הראשון שאני באותו רגע כאילו נכנס בי הכי עמוק, זה שהחלום הזה לא הולך לקרות. וזה היה מאוד ברור, לא הולך לקרות. זה היה כאילו משחקים דוקים, אתה משחק דוקים עם החיים שלך, וישלח, חייבת את כל הדוקים, וזה הפסדת את המשחק. ואני רציתי לא להמשיך. זה לא שלא רציתי להמשיך, רציתי לא להמשיך. רציתי להגיד די, סטופ, גיים אובר, עושים ריסט, משחק חדש. זה כמו ב... איך קוראים במשחק הזה? קנדי קראש? אתה רואה שיש לך עוד 4-5 מהלכים אין סיכוי, אתה עושה משחק חדש, גיב אפ. זה מה שרציתי. הייתי בבית חולים, ועד כדי כך, המחשבות שלי בבית חולים היו, אוקיי, אני מאמין בגלגול נשמות, מאמין, ואני מאמין שיהיה חיי נצח, מאמין. אני לא רוצה להתעקע בגלגול הזה בחיי נצח. אני... אני רוצה, בוא נעבור גלגול, ואז יצאו לבאו טיימינג, ואז חיי נצח. ושלושה שבועות מאוד קשים, הייתי כאילו להמחיש לכם את הגודל הטראומה, אני שנייה לפני כן, לפני הפציעה, הרגשתי שאני רמבו. באמת, כאילו, 35 לוחמים בלבנון, מערבים, עושים כל דבר, פעולות וזה, ואז שנייה. שבריר שנייה, לא רוצה לשני ארוחת צהריים, סטייק טרטר. תוך שנייה, נהייתי על הרצפה, ושונה לגמרי. שוק מאוד מאוד רציני. אספו אותי, שלחו אותי לבית חולים, ואז לקח 3 שבועות שאני באמת הייתי בטראומה קשה. כאילו, אתה לא מבין עד הסוף מה קורה לך. ואז הגיע חלום, באמת הגיע חלום, חלום אמיתי. אני קורא לו LSD. למה? כי קודם כל הכניסו
לי חושילינג של מורפיום וכאלה. אז זה היה נורא קל לחלום כל מיני חלומות, אבל הדבר השני, ל-LSD for me, I'm in English, life-saving dream. כי החלום היה, אני לא ידעתי שיש פוטושופ, דרך אגב, אבל מישהו בראש שלי לקח את ה-T, עשה לו פוטושופ, חבל הזמן, ואני חלמתי חלום JPEG. שום דבר לא זז בחלום הזה. ראיתי את עצמי עומד, כל פעם שאני מנסה להגיד משהו, אני אומר את זה פעמיים, עומד. הכל אותו דבר. יד ימין צבועה בשחור. כף יד ימין. כף יד שמאל צבועה בשחור. זהו. חמש דקות. ואז אמרתי, זה הכל? ונכנסתי לחלום אחר, כאילו אתגר. אמרתי, אני הולך, קמתי בבוקר, אמרתי לאמא שלי, רק אוכל בריא. אני הולך עכשיו, יש לי חלום חדש, יש לי אתגר. יש את הרמי הזה שלא נפצע? צריך להסתובב, כאילו רמבו, חושב שהוא רמבו וכאלה. אני הולך לצמצם את הפער מולו. הולך לצמצם את הפער מולו, ומתחיל לעשות דברים לצמצם את הפער. והתחלתי לעשות את זה. ואם האוכל בא תיאבון וקצר את הזמן ועברו כמה שנים והתחלתי להיכנס לספורט אתגרי והצלחתי בו, עד שהגעתי לספורט אתגרי שלא הצלחתי בו, קייצר, וזה פשוט שיגע אותי ועד שהצלחתי גם בו. ואז אמרתי, די רמי, מי זה הרמי הזה השני, הזכוח הזה, השמנמן הזה, בטח כבר מסתובב עם קרס, אני הולך להשיג אותו. וזה היה שינוי, שפתאום הבנתי שכל דבר כמעט בראש. תבחר את החלום הנכון, אם הוא נכון, לך עליו עד הסוף, תדע גם להיכשל, כן? תדע גם להיכשל, ותלך על זה עד הסוף. עכשיו, מאחר ונשאר לי רק עוד רבע שעה, אז אני רוצה להגיד, אני רוצה לעבור לביזנס קצת. אנחנו מנסים לעזור ליזמים להגשים חלום. זה מה שאנחנו מנסים לעשות. באים אלינו, והחלום החדש שלנו זה בעצם להצטרף לחלום הנכון ולהגשים אותו. ואני במקביל עובד על 8 חלומות. 8 אנשים, 8 קבוצות שמתרוצצות ובאות. והדבר הראשון שאני בודק זה האם יש שם פשן אמיתי. אני לא הולך, נכנס לחלום שלו, בודק, רגע, חלום ימינה, שמאלה, תאי, לא טוב, לא טוב, תחלום קצת ימינה, תחלום, לא. אני רוצה לבדוק אם יש שם חלום אמיתי, שיש לו פשן. ואחרי שאני בודק את זה, רק אז אני רוצה לדעת אם החלום הזה אני גם מתחבר אליו. האם זה חלום ממש מדליק, כי יבוא אליי מישהו עם סמי-קונדקטור כזה, לא ידליק אותי, דברים אחרים כן ידליק אותי. והדבר השלישי שאני בודק, למרות שהשקעתי הרבה סמי-קונדקטור, אתה צוחק כאילו... קלטתי אתך, אבל. והדבר השלישי זה אם הבן אדם יודע מה הוא עושה. כל הניסיון שלי ב-17 שנה האלה מתנקז בסופו של דבר לשאלה אחת. האם אותו בן אדם יודע מה הוא עושה? וזה, מרגישים את זה, מריחים את זה. זה לא... זה בתנועות. עכשיו, יש ספר שהפך להיות סרט גרוע, שקוראים לו אנדרס גיים, המשחק של אנדר, ושם מדברים על ילד בן 5 שיודע מה הוא עושה. אבל זה לא קשור לניסיון, זה לא קשור לכלום, זה קשור לאיזושהי חותמת, וזה מי שלא קרא, מומלץ, ואל תראו את הסרט. אני מסיים ממש עוד שנייה. אז אני רוצה לסיים בשתי עצות. אחת, כשהולכים להקים חברה, אני מדבר בקטע של חברות, אני מסתכל, אבל כשהולכים להקים חברה, אתם בהתחלה אחד, אתה באדם אחד, ויש לך רעיון, ואתה הכי חופשי בעולם, כי אתה יכול להגיד, רעיון לא טוב, רעיון הבא. בשלב הבא, אתה מתחיל לשים עליך אזיקים. אתה מביא אנשים, אתה מביא משקיעים, ובאותו רגע החלום הוא כבר לא שלך. ואם אתה רוצה להגיד, אופס, טעיתי, מה טעית?
אתה באמצע השטח, יש עליך מאחוריך 50 חיילים, אופס, טעיתי, אני רוצה להתחרט עליך אחורה, אתה לא יכול לעשות את זה. אתה כבול בחלום הזה, בשביל המשקיעים שלך ובשביל העובדים שלך, ולכן כל כך חשוב בשלב הראשון לדעת עד הסוף שזה מה שאתה רוצה לעשות. ואז כשיהיה קשה, זה יהיה קשה כי זה קשה, לא יהיה קשה מכיוון שוואי, התבלבלתי, טעיתי, זה לא זה. העצה השנייה זה אחרי שגייסתם את הכסף. יהיו צרות ויהיו בעיות. והדבר הכי חשוב זה כל הזמן לקבל סימנים מעידים מהשוק, חיישנים. השוק כל הזמן מדבר. הוא כל הזמן נותן לכם אינפוטים והוא כל הזמן משדר משהו לא בסדר. משהו לא בסדר. אנשים לא קונים את הרעיון. יש מוצרים יותר טובים. ותחרה של מנכ״ל, כל מיני כאלה. שווה, יש משפט שאני ממש אוהב, שנקרא Get ugly early. זה משפט חזק ביותר. אתה רוצה להיות דוגמנית? תקל בריא, אני מכוער. תבינו את זה, על ההתחלה, וזה חברות. Get ugly early. אל תגיד לא, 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 לא. עוד מעט זה יהיה טוב. Get ugly early אומר, שנו כיוון. משהו לא בסדר, שנו כיוון. ימינה, שמאלה, אחורה. זו ההצעה השנייה. עכשיו אנחנו, ה-VC, אנחנו יושבים בארץ ישראל, הארץ המובטחת, ומדי פעם באים לנו יזמים ואומרים לנו, באים עם ג'יפ מאובק, ואומרים בואו תקפצו על הג'יפ, אנחנו נוסעים לארץ המובטחת. ואנחנו כבר בארץ המובטחת. טוב לנו פה. טוב לנו פה. אז חשוב שמישהו באמת יהיה לו את הסיפור הכי הכי נכון של ארץ מובטחת, ואז אנחנו נעשה את הטעות הזאת פעם בכמה זמן, נקפוץ על הג'יפ הלבן המאובק ו... ניסה איתו לארץ המובטחת ונקבל את טוב. תודה. איזה כיף שבאת, איזה המצאה כיפית. תודה.